שלומך? איזה שיר את רוצה? שימי ידך? כן. נו, תשאירי לו. שלום יאללה, מה שלומך? תוציא את המוצאת בבקשה. לא? את לא רוצה להוציא? היום יאללה קיבלה מכה, תראו איזה מכה היא קיבלה בראש. היא נפלה. תראי לנו יאללה איך נפלת וקיבלת מכה בראש. אוי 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 אוי. מעט ילדה שלי, לפני שתגדלי, ילדה שלנו כמה, התגעגענו חכים. מעט ילדה שלי, לפני שתגדלי. ילדה קצרה על שביל ארוך, לא תעצור לסגור אסרוך. אני רצה אליכם, אני רצה אליכם. והסיפור על הלשון אף וכבר נכנס ראשון. אני רצה אליכם, אני רצה אליכם. אבא יגיד, הגיעה הנסיכה. אמא ברגע מוארת משמחה. רק בשרביט. שרביט. תפסיק. מה אתה ספרת לי? בואו, יאללה? נאפר את נועה יאללה, תסתכלי על אבא. וגם תמר, נשים לך עוד עפרון כמו שרצית. וואי, זה עוד אין לכם, משהו? אני לא רואה שאתם רוקדות לפורים. יאללה, מה את עושה? בסדר? יופי. מה היה? מה את עושה? איזה? מה תתחי לי? רגע. שלום יאללה, מה שלומך? אני רוצה ללכת. רגע, תשאירי שיר של פורים. ליהודים הייתה. ילדה שלנו כמה, התגעגענו חכים. מעט ילדה שלי, לפני שתגדלי. ילדה שלנו כמה, התגעגענו חכים. מעט, חכים ילדה שלנו כמה, התגעגענו חכים. מעט ילדה שלי, לפני שתגדלי. שלום, בנים. עכשיו אנחנו מצלמים, לא רואים. יאללה! עוד פעם יאללה לוקחת דברים? בא לי לראות. יאללה, תביא לי! יאללה, תחזירי מיד את זה לנועה. לא, היא תחזיר, תני לה. תחזירי בבקשה לנועה, מיד. תודה. חג שמח. גם למה לא פה? כן, שלא יבוא ויאללה, שמה אפילו. מה את אומרת לכבוד חג העצמאות? לא, לא טוב. העץ יאללה, לא לקחת ל... יאללה, לא לקחת לה. יאללה, מי זה בטלוויזיה? איפה שלך? החולים אצלך? מה את עושה שם?
מהמגירה התחתונה של יאללה! לא תפסיקי לקוות, איך תצליחי לשנות את עצמך, לחסות בקולות אחרים, כאילו אין איזה דבר שאת רוצה. את יודעת זה מזמן, כשהיית ילדה שיחקת אחת שלא צריכה ולא אכפת לה מאף אחד, מאף אחד. שלום, אני הלחנת שאתם יודעים, היה כזה טן טן טן, אני מדברת איתכם כאילו מה מתחיל לשאול ונעמה כל הזמן קוראת לי סנובית, אוקיי? נעמה לא, אל תפסיקי את זה, אל תפסיקי את זה, אל תפסיקי את זה, בבקשה, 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 אל תראי את זה לנועם, אוקיי? אל תראי את זה לנועם, בבקשה, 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 ואל תסיימי את זה, בבקשה, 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 אל תראי את זה למיכל. טוב, וגם לשילה. יאללה, חפה. ביי, גוש. את רוצה לשיר את השיר שיביא לך אהבה, להילחם במה שמפחיד אותך, תהי חזקה, לבטא את השמחה שבך שנדחקה. זה מאז וזה עכשיו, את יודעת מה חסר, ותגלי איך להביא את זה עכשיו בשבילך. אנחנו נמצאים במצדה. שלום. זה, אבא, מה זה? זה נחל מצדה, נחל מצדה. שמקיף את מצדה. ואנחנו נעבור לתצפית המזרחית. חכו לי רגע, עוד שנייה אני חוזרת. הנה, נסיעה שלנו. מלח מים וסוכר ושוקולד. רגע, מיאמי, רצית לשתות. One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another, I'm gonna win ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another, I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you. One day, maybe next week, I'm gonna meet ya. I'm gonna meet ya, I'll meet ya. I will drive past your house. Are all down, I'll see who's around. Let's go! One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another, I'm gonna win ya. I'll get you, I'll get you. One way or another, I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you. One day, maybe next week, I'm gonna meet ya. And if the lights are all out, I'll follow your bus downtown, see who's hanging out. 1, 2, 3. Get you one way or another. I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you one day or another. I'm gonna win ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you one way or another. I'm gonna see ya. I'm gonna meet you.
or another. יאללה, מזל טוב עד 120 שנמשיך להיות חברות טובות, שכל מי שדעתייך תשמעו. יאללה, אוהבות אותך. שתחי עד 120 שנה ושיהיה לך כל הזמן כיף. ממש מודה למורה ביסודי שהושיבה אותנו אחת ליד השנייה, וממש היה כיף. והתחת המצחיקות, ואני יכולה עלייך במים! מזל טוב, שתחי באושר ואושר, תמשיכי להיות חברה שלנו. לנצח נצחים, אנחנו ממש ממש אוהבות אותך, את ילדה חמודה, מהממת ומצחיקה. יאללה, מדהימה, מזל טוב, את חברה מאוד טובה. מזל טוב! מי כן? יאללה, מזל טוב. שתחי עד 120, ושתהי חברה שלנו לעד, ושתחי באושר ואושר. מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב! היי אללה, אני ונינה רוצים ורוצות לאחל לך המון בשורות טובות, שתמיד יהיו לך אנשים שאת אוהבת מסביבך, שתהיי בקשר טוב עם המשפחה, לנצח נצחים, ושנתראה באחד ההופעות, המון אהבה ונשיקות. ביי.